היי ששון. מה את רוצה ממני ילדה? ששון, היא לא ילדה, זאת נהגת מונית. כן ששון, אני אקח אותך להופעה. מאיפה באת לי פתאום? מה יש לך ששון, אני אומר לך, היא תיקח אותך לכל ההופעות, אתה יותר לא תצטרך ללכת ברגל, אחי. אז אולי אין לי סיבה בכלל להיות עצוב. כן, אל תהיה עצוב ששון. האמת שגם אתמול ראיתי אותך מהמונית הולך ברגל להופעה. למה לא עצרת לרגע כדי לקחת אותי איתך? כי פחדתי שתחפור לי בנסיעה, האמת. אני לא אומר מילה, אני פשוט אקשיב לה. כן, אבל לא יודעת, אתה קצת בעייתי נראה לי. את מתנהגת כמו סטן. ששון, תפסיק לדבר ככה. אתה איש רע. זה יעזור קצת גם אם תבכי. הלו, ששון, על הדיבור הזה הנהגת הזאת סיימה איתך. זה מוזר כי עברנו הכל. דיברתם כולה דקה, מה הספקתם לעבור? ריבים על בנות ומכשול. אז יאללה, תסיימו ביפה, תגיד לה איזה משהו טוב ככה לסיום.